להציל. עופר, אנחנו באמת עקבנו אחריך ואהבנו אותך, וגם אני לצערי... יפיות. ציפי, אם גם את מצילה את איתי, לאסף אין עבודה היום. הייתי עושה את זה רק בשביל שלאסף לא תהיה עבודה. מי את מצילה? אני מצילה את איתי, כן, כי אני חושבת שהוא שר מצוין היום, ועופר לא היה במיטבו היום. זאת הסיבה על הבחירה. אסף, בא לך להתבטא בכל זאת? כי אתה, איך להגיד, בעדינות לא ממש רלוונטי כרגע. נכון. אבל מה אתה אומר בכל זאת? אני רוצה לאחל בהצלחה לעופר בהמשך, ולאחל, ולא פחות חשוב, לאחל גם הרבה בהצלחה לאיתי. מה יש פה היום? לסולומון. לאיתי, זה בסדר, איתי. תודה רבה לשופטים, זאת התוצאה שלנו הערב. איתי, אתה ממשיך איתנו הערב. עופר, ממך אנחנו נפרדים היום בעצב. כמה מילים לפרידה? איך היה בסך הכל עד עכשיו? היה לי כיף גדול, נורא נהניתי. אוקיי. איזו מוזיקה יפה. ואני בטוח שמכאן אני יכול רק לעלות למעלה ולנצל את כל מה שקיבלתי כאן. איזה שאלה, כמו שאתה יודע, בטח המקצוע שלנו, השחקנים, אם מותר לי פעם אחת להגיד, זה ריצת מרתון, לא ריצה ל100 מטר, עבר את 10 קילומטרים. יש עוד 32 קילומטר. בהצלחה. תודה. תודה רבה לעופר הגילר. בשבוע הבא מיד אחרי אולפן שישי נהיה כאן עם 8 סמיות שנשארו בתחרות, ישירו וירקדו וישחקו עם זוהר ליבה. תודה לצוות המקצועי שעובד עם המתמודדים שלנו, לבמאי משה קפטן, לכוריאוגרף עוז מורג, למדריכה הקולית חד ומעלה, למנהל המוזיקלי טל פורר, ולנגנים שלו אבי יפרח, אשר פדי, און בן אבי, אורן בן אבי, אבי מאיר, וגם לנגנים האורחים חן שנער, גליה חי, מאיה בליצמן, סליחה, ז'אן גנדלמן וגדי סרי אחרינו לצחוק או למות, סדרת הומור של גורי אלפי, כדאי לראות. מחר, בשעה 6 בבוקר, נשדר ברשת בשידור חי את משחק הגמר בתחרות באוסטרליה. תחרות אוסטרליה פתוחה לטניס זוגות לגברים, בהשתתפות הצמד הישראלי, אנדי רם ויוני ארליך, שלהם בהצלחה. אנחנו נהיה כאן בשבוע הבא מיד לאחר אולפן שישי, בזמן הגריז, לילה טוב, אשר! מתמודד, אתה בלחץ. זה מה שמחכה לכם מחר. מנחה אחד, נגד 100. תראו כאן רבותיי. לא טוב לקרוא. אבית, נגד 100. נו? איך הוא יתמודד? נגד 100, בהנחיית ארסטל. מחר. From the land of perfection comes a story of an undivided team. 7 chocolate fingers until one day they were broken. This winter, prepare yourself for an adventure of a lifetime. Essex 9 fingers. The temptation continues. Available at the Cola near you. לא צלמי אותי.